והפעם במוב הקרטון, אפל טיווי. אם אתם תוהים למה זה עם סלקום כתוב על זה, כי פשוט סלקום שלחו לנו את זה. זה קצת בנדל שונה. למה סלקום נזכרו בנו? כי פרטנר, אז אתם יודעים, הם החליטו שהגיע הזמן. אז זה מגיע עם חוברת הוראות, ויש פה גם את המידע שלנו להתחברות. בפנים שוכן לו המכשיר, אני מיד אפתח אותו, אני יודע שאתם לא אוהבים שאני מושך את זה, אבל יש פה עוד כמה דברים. הם מספקים גם קבל HDMI 1.5 מטר וקבל רשת, אבל לא לאן לחבר את הרשת. אני חושב שמנויים מקבלים את האם רשת על גבי חשמל אם הם רוצים. אם הם רוצים. חבר פה, קודם כל תראו את זה אריזה. רואים שזה מוצר של אפל. רואים. זה כל המכשיר. סך הכל. מאוד כבד, אני חייב לומר. טוב, אז יש פה USB, נראה כמו USB-C, רשת ו-HDMI, אין חיבור אופטי, אז אם אתם רוצים לחבר את זה ריסיבר, אתם צריכים להעביר את זה דרך הטלוויזיה, ואז ממנה אם יש לה יציאה, ובדרך כלל יש להן יציאות לכל הטלוויזיות הנורמליות, אז זה נחמד. אוי, זה יפה. חתיך הדבר הזה. בואו נראה מה עוד מגיע איתו. יש להם את השלט המעניין שלהם, שזה החלק התחתון או העליון הוא משטח מגע, ואז אפשר ככה לשלוט בממשק, שזה ממש טוב. אתם רואים, יש פה מינימום כפתורים, ממש מעט מאוד. אוקיי, מה עוד מגיע איתך, חבר? חוץ מאריזה קשה. תראה, אפילו הקבל יפה, בחייכם. זה גימור יפה. טוב, הם יודעים שזה יושב בטלוויזיה, זה נראה טוב. זה חצי מהמחיר של המכשיר. הפינישים שלו, כמה טוב הוא נראה. מה עוד מסתתר פה? קבל לייטנינג. בעצם למה? למה קבל לייטנינג? מעניין? אוקיי, נבדוק למה זה מגיע איתו. אולי לחבר את האייפון? אולי יש פה? כי החיבור הזה שאמרתי שהוא USB-C, באמת USB-C. וזה לא יכול להתחבר לפה. אוקיי. אני קצת תמוע על העניין הזה, אבל זה מגיע עם קבל כזה. הוא לבדו ל-$19, אז כבר זכיתם. יש פה עוד איזה קוויק סטארט כזה נחמד, וזהו. זה המכשיר. עכשיו, סלקום השאילו לנו אותו לזמן הקרוב, כדי שנוכל ככה להיות בעניינים עם השירות הטלוויזיה הזה שלהם, ואנחנו גם נבדוק כמובן שאר המתחרים. אז לעוד סקירות חשות והשוות, וכמובן סקירה לדבר הנחמד, אז תעשו סאבסקרייב כאן למטה.